חיפשתי את השילוב הזה בין טכנולוגיה למדעי החברה, ומצאתי את זה במטר. מטר זו תוכנית מצטיינים, קבוצה מאוד מצומצמת של אנשים שעובדים ביחד על פרויקטים, שבעצם מביאים אותם למקומות הכי טובים בתעשייה ביום שאחרי. אתה לא סתם עוד מספר באקסל, זו תוכנית מאתגרת וגם מאוד מתגמלת, והיא גם נורא אינטימית. אני חושבת שמה שמייחד את התוכנית זה גם כן המגוון האנושי שמביאים לשם, אנשים מאוד מאוד טובים, וגם התכנים שמביאים ללימודים הם מאוד עכשוויים, מאוד מגוונים. בעידן שבו הטכנולוגיה ומהפכת הבינה המלאכותית משנים במהירות את שוק העבודה ואת פני החברה כולה, תוכנית מטר, ממשקי טכנולוגיה, חברה ורשתות, מציעה מסלול דו-חוגי ייחודי למצטיינים. המסיימים יקבלו תואר BSc של בית הספר להנדסה ולמדעי המחשב של האוניברסיטה העברית. זו ההכנה הכי טובה למה שהתעשייה מחפשת היום. עבודת צוות, יוזמה, חשיבה 360, את זה אנחנו מביאים. אנחנו מלווים כל סטודנט באופן אישי, במטרה לייצר סקרנות, יוזמה ויכולת לחשוב בצורה אינטגרטיבית. התוכנית משלבת ידע מתחומי המחשוב, החברה, האתיקה, הרגולציה והחדשנות, ומכינה את הדור הבא של מקבלי ההחלטות, היזמים והחוקרים בעולמות המשתנים של הטכנולוגיה והחברה. The goal of the program is to train tomorrow's leaders who will impact the technological realm. לסטודנטים של המטר יש מגוון ענק של קורסי בחירה שהם יכולים לבחור ביניהם, ממדעים מדויקים ועד פילוסופיה. הסטודנטים לומדים ניתוח נתונים, יזמות, פיתוח ווב, כלכלה, השלכות חברתיות של טכנולוגיה ומודלים עסקיים למיזמי סטארט-אפ, משלב הרעיון, דרך בדיקת התכנות ומחקר שוק, ועד בניית תוכנית אסטרטגית והפצת המוצר בשוק. התוכנית שמה דגש על עשייה. הסטודנטים יוצאים עם פרויקטים אמיתיים שהם עושים בזמן הלימודים. החוג שם דגש על למידה פרקטית, עם אפשרות להתמחות בחברות ובגופים מגוונים במשק, ובהם גם חברות מובילות כגון וויקס, מייקרוסופט, לייטריקס ומשרדי ממשלה. תוכנית מטר, ממשקי טכנולוגיה, חברה ורשתות.